בתורה י' ג' רבנו אומר להמשיך השגחה שלמה אי אפשר אלא עד שישבר תאוות ממון, ושבירתה הוא על ידי צדקה. קיית בזוהר בפרשת פנחס, רוחה נחת לשקר חמים מדליבה, וכד נחת רוחה ליבה מקבלה בחדווה דניגונאי דליווי. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול. רבנו אומר להמשיך השגחה שלמה. לכאורה יש מקום לשאול, האם אין השגחה שלמה? זה תלוי במה שאדם עושה. אנחנו לא מיסוד האמונה שלנו זה שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל דבר ודבר בהשגחה פרטית מדוקדקת, בין אם אנחנו מתנהגים בדרך כזאת, בין אם אנחנו מתנהגים בדרך כזאת. אז מה רבנו מתכוון? להמשיך השגחה שלמה אי אפשר על ידי שבירת תאוות ממון. לכאורה זה כביכול תלוי בנו, הנקודה הזאת. זו שאלה שהרבה שואלים. למעשה, עיקר התשובה, למרות שיש בזה כמה תשובות, זה כבר, זה מובא בראשונים, יש השגחה כללית, השגחה פרטית, אבל עיקר, על פי דרך החסידות, עיקר התשובה לזה, להמשיך השגחה שלמה, הכוונה שאנחנו נזכה לראות שיש השגחה שלמה. השגחה שלמה בוודאי יש על יהודי, בוודאי יש תמיד השגחה שלמה. רק אנחנו לא רואים את זה שיש השגחה שלמה. על ידי מה שרבנו אומר, לשבור תאוות ממון, האדם זוכה לראות את ההשגחה. למעשה, לראות את ההשגחה זה הכוונה אין בהבנה, במחשבה, בכוח השכל, ואין בהרגשת הלב. אדם מרגיש שהקדוש ברוך הוא איתו. למעשה, אין שמחה יותר גדולה. השמחה הכי גדולה, וזה פנימיות הרצון וההשתוקקות שלנו, זה תמיד להרגיש קרבת השם. תמיד להרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. אז רבנו אומר להמשיך את זה, שאנחנו נחיה ונרגיש את זה, זה על ידי שבירת תאוות ממון, וזה אי אפשר על ידי צדקה. למעשה, ידוע שבתוך התורות של רבנו יש כללות. ורבנו תמיד לוקח דרך אחת פרטית בתוך הכללות. העניין שרבנו אומר פה, ששבירת תאוות ממון ממשיכה את ההשגחה. זאת אומרת, ממשיכה שאנחנו נוכל לראות את ההשגחה, פותחת לנו את העיניים שנוכל לראות את ההשגחה, שזה על ידי שבירת תאוות ממון. רבי נתן כותב, הוא באמת, זה לאו דווקא תאוות ממון, אלא זה כל התאוות של העולם הזה. כל התאוות של העולם הזה הן מסתירות עושות מסך בינינו לבין היכולת או האפשרות שלנו לראות שהשם נמצא איתנו. התאוות למעשה זה מסך שמונות מאיתנו לראות את זה. לכן כל שבירה של תאווה זה פועל פעולה כזאת. היום אנחנו יודעים שהמציאות שמאוד מאוד קשה, כל תאווה ותאווה, תודה, כל תאווה ותאווה מאוד קשה להתמודד איתה. בפרט שאם אדם נכנס יותר לנקודה פנימית, לתקן את הפנימיות של התאווה, אז זה לא עבודה פשוטה. אבל איך זה פועל? כל פעם שאדם נלחם, כי היסוד הוא, כמו שאמרנו כמה פעמים, היסוד הוא להילחם. הצלחות זה מתי שהקדוש ברוך הוא מחליט שאנחנו נצליח, אנחנו נצליח. מתי שהוא רוצה שאנחנו לא נצליח, אז אנחנו לא נצליח. מה שתלוי בנו זה עצם הרצון, ההשתדלות והמלחמה. ברגע שאנחנו משתדלים, ואם זה בתפילה, אם זה במחשבה, אם זה בשיחות חברים, בהתחזקות, בכל דרך, שאדם מתחזק לשבור איזשהו תאווה, מה זה עושה? זה מתחיל לפקוע את המסך. יש מסך, ואנחנו מתחילים לפקוע את המסך, והפקיעה של המסך מאפשרת בעצם לאור של השם להגיע אלינו, ואז אנחנו מתחילים לראות את ההשגחה הפרטית. מה שרבנו נקט פה דווקא עניין של תאוות ממון, כידוע, זו שיחה ידועה שרבי נתן כותב, שהיה לו ספק אצל רבנו מה בעצם התאווה הכי קשה להתמודד איתה בחיים. ובאמת, הספק של רבי נתן, שהוא כותב, האם זה התאווה הידועה או תאוות ממון. אז קודם כל שנדע שזה... קודם כל שנדע שזה שתי הדברים שאנחנו מתמודדים איתם. הלכה למעשה, אה? לא הבנתי, עכשיו אני מבין.
זה תמימות ופשיטות. מדברים על זה, אז עושים את זה. בדיוק שזה עובד, תמיד שעושים צדקה מרגישים טוב אחרי. נכון. אז רבי נתן אומר שהיה לו ספק מתוך דברי רבנו, איזה, מה עיקר הניסיון והקושי של האדם? מה יותר קשה? תאוות ממון או תאוות ניוף? אז רבי נתן אומר ככה, הניסיון המזדמן זה התאוות ניוף, אבל כשאדם נופל לתאווה ידועה, משם ליפול לתאוות ממון, והכי קשה לצאת מתאוות ממון. כי תאוות ממון, הקושי הגדול לצאת, שבתאווה ידועה, אפילו אנשים רחוקים, ואפילו גויים. יצא לי לפני כמה שבועות, מישהו סיפר לי על איזה גוי שעשה בידוי דברים, לפני צדיק האמת. לפי שיטתו, צדיק האמת, אבל זה לא משווה. הוא עשה בידוי דברים. אז הוא אמר שהוא מרגיש את השפלות הכי גדולה בחיים שלו שהוא שבוי בתאווה. זאת אומרת, לאדם יש הרגש טבעי להרגיש לא נעים שם, שזה מתגבר עליו בצורה חריפה. הבעיה בתאוות ממון, שככל שאדם יותר נופל בתאוות ממון, כך הוא מרגיש שזה יותר מצווה להיות שם. הבירור בדעת של תאוות ממון זה בירור מאוד מאוד קשה. לכן אנחנו רואים שגם אצל אנשים שומרי תורה ומצוות, אנשים יראי שמיים, ולפחות בבחינה מסוימת יש להם יראת שמיים, ומהתאוות ממון הכי קשה להם להשתחרר. אני אספר שלפני, זה היה לפני בערך קרוב ל-20 שנה, יום אחד הייתי, נסעתי יחד עם הרב יעקב יוסף זצ"ל, הבן של הרב עובדיה יוסף, נסעתי איתו באיזה נסיעה ושאלתי אותו איזה שאלה. נסענו אז ליוסף הצדיק ביחד, בדרך שאלתי אותו שאלה. והשאלה הייתה, אני כבר לא זוכר בדיוק מה הייתה השאלה, אבל אדם, ואמרתי לו, מדובר באדם ירא שמיים והשאלה שלו זה כך וכך. אז הרב יעקב יוסף זצ"ל אמר לי, ככה קצת חייך, הוא אמר לי, שאמרת שהוא אדם ירא שמיים, מה התכוונת? אז אמרתי, כפשוטו, אדם לומד, מתפלל, מתבודד. אז הוא אמר לי, זה עדיין לא עושה את האדם ירא שמיים. אדם ירא שמיים זה רק אדם שישר בדיני ממונות. כך אמר לי. אמר לי, המבחן של יראת שמיים זה אמיתית, זה רק בנקודה של הממונות. אז כמו שרבי נתן אומר, שלמעשה, העומק של הבירור, בפרט בדור שלנו, אף על פי שאולי אנחנו יכולים לחשוב שבעצם התאווה הידועה, אולי כבוד, זה יותר, אבל יותר עמוק בעומק הבירור זה התאוות ממון. לכן זה היה אחת הסיבות שרבנו דיבר פה בתורה הזאת, דווקא לנקודה של התאוות ממון. התאוות ממון, יש בזה באמת אין סוף מדרגות בבירור של התאוות ממון. זה לא דבר אחד. כמובן שקודם כל, דבר ראשון, זה שאדם יהיה ישר בדיני ממונות. קודם כל, זה שאדם ישר. כי זה ברור שאם אדם לא מתנהג ביושר ומרמה וגוזל וכן הלאה, זה ודאי שזה תאוות ממון חריפה וקשה. אבל גם שאדם ישר בדיני ממונות, בין מקפיד וכל שכן אם הוא מקפיד על ההלכה ו... ודאי שזה כבר גדר של עבודה ושל מעלה. ודאי שיש בזה כבר גדר של מעלה, אבל זה עדיין לא משהו תיקן את התאוות ממון. התיקון של התאוות ממון, אחרי שאדם מקיים, הוא ישר בדיני ממונות, מקיים את ההלכה על פי התורה וכן הלאה, אז יש מתחילה עבודה פנימית בתיקון של התאוות ממון. מהי העבודה הפנימית? ושם באמת עבודה קשה, לא לדאוג מעניין הממון. שזה עבודה מאוד מאוד קשה. לא לדאוג מעניין הממון, זה כבר עבודה שמן הסתם רובנו ככולנו נמצאים עדיין במצב הזה, שכמו שהגמרא אומרת, האומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. זאת אומרת, כשחזל אמרו, האומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה, למה הם התכוונו? לבן אדם שהמקרר מלא ו... בסדר, אולי ירד. העניות בדור שלנו זה לרדת מ-13 סלטים ל-7 סלטים. זה נקרא דין של עניות. דלות, יש כזה מושג שנקרא דלי דלות, זה 3 סלטים בשבת. אז האם חז"ל
אמרו על אדם כזה שהוא מקטני אמונה, שיש לו 13 סלטים בבית, אז הוא אומר, זה מקטני אמונה? זה לא מקטני אמונה, זה כבר אולי אפילו בעיה של... אולי זה בעיה נפשית, צריך לשאול, אם הוא דואג. יש לו 13 סלטים, מה אתה דואג מה תאכל מחר בבוקר? הכוונה שאין לו מה לאכול מחר בבוקר, והרבה פעמים הוא גם לא לבד. מלא אומר, אני בסדר, אני מסתדרת, אני אקח איזה, לא אכפת לקחת חצי בננה, אני מסתפק. אבל מה קורה בפרט, בפרט שיש אישה וילדים שצריך לדאוג להם, והם סומכים עלינו, והם סומכים על האבא, שהאבא ידאג לכל זה. אז פה בוודאי שזו מלחמה מאוד מאוד קשה, בוודאי שלא לדאוג, זה ודאי שזה באמת עבודה מאוד קשה. אבל על כל פנים, צריך לדעת שאנחנו אומרים את זה כתמרור בדרך. אנחנו, בוודאי שאנחנו לא אוחזים במדרגה כזאת. ויש שיחה גם מרבנו, היו אצל הבעל שם טוב תלמידים, שהיו מקפידים כידוע, שלא יישאר להם המון בלילה. וזה לא שהם ידעו שמחר בבוקר מישהו הולך להביא להם המון. אלא היה להם הנהגה כזאת, שבלילה לא נשאר ממון. אז מה עושים? עכשיו, יש לו איזה 100 שקל מיותרים. הגיע שקיעת החמה, מה עושים? רצים בבהילות, לחפש איזה עני, לתת לו את הכסף. כי אסור, ידוע בשם נועם אלימלך, שהוא היה מרגיש שכל עבודת הלילה שלו נפגמת אם יש לו ממון. פעם, יש סיפור, אומנם סיפורי חסידים, אבל אפילו אם הם לא אמיתיים, המוסר, הלימוד שם, גם זה יכול להיות שזה אמיתי. פעם סופר שהוא אמר תיקון חצות, הוא הרגיש גם ברוחניות, והוא הבין שנשאר בממון בבית, אז הוא הלך וחיפש, עד שלא מצא את הממון והוציא אותו מהבית, הוא לא הרגיש את התיקון חצות כרגיל. אז זה מדרגה, כמובן שזה מדרגה מאוד מאוד גבוהה, ובדע שזה מדרגה מאוד גבוהה, אבל בתור תמרורים בדרך, אנחנו צריכים לדעת את זה כתמרורים בדרך, להאמין שאנחנו יכולים להגיע לזה, לא להתייאש ממדרגה, ממקום כזה, ממדרגה כזאת. ובד בבד בוודאי שאנחנו לא אוחזים במדרגה הזאת, בוודאי שאנחנו כן דואגים. אז העניין הזה, זה רבנו אומר, ככל שאדם זוכה יותר לברר את התאוות ממון, ופה בפנימיות הוא מברר את הנקודה של התאוות ממון, מה נמשך? הוא רואה את ההשגחה, ואת אדם יראה את ההשגחה בד בבד. עד שיש צדיקים שראו ממש, כמו שכתוב על אחיו של נועם אלימלך, רבי זושה, שהיה מגיע, לא היה לו מה לאכול. אז מה היה אומר? בורא עולם, רבי זושה רעב. והיה מקבל את האוכל, והיה מקבל באינסוף דרכים. אז זה הנקודה אחת. עכשיו, רבנו אומר, איך עובדים על התאוות ממון. מהי העבודה? אז רבנו אומר על ידי צדקה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, וירבה האדם בצדקות, בפרט כשיש לו קשיים, ירבה בצדקות. אפילו העניין של להרבות בצדקות, זה לאו דווקא בהרבה ממון, אפילו זה. אז זה היכולת שלו, אז תן שתי שקל, תן כל חצי שעה שתי שקל. זה לא דווקא הגובה הזה, העניין הוא פה, זה הנקודה של הנתינה. הנקודה של הנתינה היא שוברת את התאוות ממון. אפילו אם אחד המרבה ואחד הממית, אם אדם אין הרבה כסף, אז הוא לא יכול, לא אומרים לבן אדם, לך תעשה הלוואה ותיתן צדקה. אז שאדם ייתן לפי יכולתו. אבל להרבות בצדקה, זה בבחינה של לעשות את הפעולה הרבה פעמים. עכשיו למשל, דוגמה, אדם יכול היום לתת צדקה 30 שקל, זה מה שהיכולת שלו, בסדר. אז לפעמים יש עניין דווקא לתת לבן אדם אחד שהוא צריך את זה, לתת לו את כל ה-30 שקל, אבל אם אין עושה בזה עניין כזה, תן 15 פעמים, כל פעם 2 שקל. להרבות בנקודה של הנתינה. זה מרגיל את הנפש להיות בבחינת נותן ולא בבחינת מקבל. ובאמת, עוד קצת נקודה של להתבונן בזה בעוד רובד, הנקודה הזאת ידוע בשם כמה וכמה צדיקים, בפרט זה ידוע בשם בעל הסולם, אבל זה לא רק בעל הסולם, זה מובא בכמה וכמה ספרים קדושים, שלמעשה כל העבודה שלנו בעולם זה להפוך
מצד הטבע שלנו, מי נשמע? גדעון בן עדינה. גדעון בן עדינה. מי נשמע את גדעון בן עדינה? שיעור ילד, גדעון בן עדינה. אליהו בן חביבה. אנזי בת פרסה. אנזי בת פרסה. לילוי נשמע. אז אם ניכנס קצת יותר לנקודה העמוקה במה שרבנו אמר פה, היסודות האלה זה מובאים הרבה בתורה של בעל הסולם, אבל כמו שאמרנו זה לא רק בעל הסולם. יש מאמר ידוע מאוד של הרב דסלר בספר מכתב מאליהו בכרך א', שבדרך כלל תלמידיו מחשיבים את זה כהמאמר שלו. זה כרך א', בתחילת כרך א', במכתב מאליהו, זה נקרא מאמר החסד, או מאמר הנתינה, או מאמר החסד, לא זוכר, אבל בכל אופן, הוא כותב שם, הם כותבים את היסוד הזה, שמעשה, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו יודעים שבאנו לעולם לברר את היצרה. לכל אדם יש יצרה, באנו לברר את זה. ודאי שהיצרה, אנחנו רואים שהוא גם לא, הוא לא הולך בנתיב אחד, הוא הולך בהרבה נתיבים. פעם זה בשיגיון כזה, פעם בשיגיון כזה, בכל מיני בחינות. הם רואים שאבל יש יסוד ושורש אחד לכל הבחינות של היצרה שבתוכנו. והוא שאדם הוא אנוכי והוא רוצה לקבל. הוא רוצה, אם זה מבחינה רוחנית, שיכבדו אותו, שיעבו אותו. עכשיו באמת אין בעיה, רק האדם הופך את עצמו למרכז העולם, והוא יעשה את הכל להרגיש את הכבוד ואת האהבה. אם זה מבחינת גשמית, שישרתו אותו, יספקו לו, וכן הלאה. זאת אומרת שאדם בעצם הוא אנוכי בטבע שלנו, כי יצר אדם רע מנעוריו, איך זה מתבטא בשורש, השורש של הכל, האדם הוא אנוכי, והוא רוצה בעצם לקבל. זה גם ידוע אצל ילד, הילד שעדיין הדעת שלו קטנה, אז הוא מבין שבעצם כולם משרתים שלו. לכן אנחנו רואים שכשילד רוצה משהו, הוא בעצם, שהאבא והאמא רוצים לחנך אותו, ולהגיד לו, עכשיו זהו, קיבלת ארטיק אחד, קיבלת. היום זה לא קיבלת ארטיק אחד, כבר קיבלת שלוש ארטיקים. עכשיו הוא מוסר את הנפש בבחיות על הארטיק הרביעי. עכשיו, צריך להבין, מה העקשנות שלו? מאיפה נובעת העקשנות שלו? העקשנות שלו נובעת מזה שהוא לא מבין איך ההורים שלו אומרים לו לא. מה זאת אומרת? אתם נבראתם בתפיסה הילדותית, הוא מבין, אתם נבראתם בשביל לשרת אותי. אז איך אתם בעצם אומרים לי בעצם לא? אחד מהבחינות שהשכל גדל זה שאדם מבין, יש עוד כמה אנשים בכדור הארץ, ולא בהכרח שכולם נבראו לשרת אותי. ובאמת, צריך לדעת, אם אדם לא עובד על הנקודה האמיתית, האדם שהוא גדל, הוא לא משתנה מהילד הקטן, הוא רק נהיה יותר מתוחכם. זאת אומרת, הוא מבין שאם עכשיו הוא כבר, בסדר, שהוא היה בן ארבע, תפס את הרגל, את הסמלה של אמא שלו בבחיות של ממש, הלווה שנפקה ככה בתשעה באב על הארטיק הרביעי, זה קינות ובחיות, הוא בוכה. אז לא לחשוב, אם אין לו נקודה של עבודה פנימית אמיתית, לא לחשוב שבגיל 18-20 זה משהו השתנה במהות של הדבר. לא. מה השתנה? בלבוש שהשתנה. זאת אומרת, הוא מבין שבגיל 20 אני לא יכול לתפוס מישהו ולהתחיל לפקוט לו, תן לי, תן לי, תן לי. אני צריך להיות משוכלל יותר, מתוחכם יותר. אז הוא מתחיל להלביש בעצם את כל הרצונות שלו בדרכים, פשוט במלבושים יותר חכמים. אבל בעצם מה הכוונה הפנימית שלו? מה באמת הוא מתכוון בכוונה הפנימית שלו? תשרתו אותי. תתנו לי, מה זאת אומרת? אחד הבעיות, בדור שלנו מבררים את הנקודה הזאת במקום מאוד מאוד פנימי. אמרתי שאחד החסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, זה שהוא גילה את העניין של הכלים החד פעמיים. כי אחרת, מה היה הולך בבתים? היו שוברים אחד על השני את כל הצלחות, הכל היה נשבר. זה, לא זורקים היום צלחות חד פעמיות, כי מבינים שזה לא, אין לזה תועלת, אז לכן לא זורקים את זה. אז זה חסד שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו בנקודה הזאת. זה יקר. אבל כן, עכשיו זה כבר עוד סיבה. השורש של הכל זה בעצם שאדם גדל,
נהיה חכם, אפילו יכול להיות שהוא עשה דוקטורט, עדיין הוא מבין שכל העולם צריך לשרת אותו. רק מה? עכשיו הוא יעשה את זה בדרכים יותר חכמות, יותר מתוחכמות. מה כל העבודה שלנו בחיים? זה להפוך את הרצון שלנו לקבל לנקודה של נתינה, להיות רוצים שנרצה לתת ולא נרצה לקבל. מה שרבנו אומר, ששבירת התאוות ממון זה צדקה, הצדקה זה נתינה. תאוות ממון זה הרצון למשוך אלינו, והצדקה זה בעצם להוציא מאיתנו אל הזולת. בהרחבה של זה, תמיד אדם צריך לראות איפה הוא יכול להיות נותן ולא מקבל. עכשיו, ללכת על זה בצורה מאוד חריפה וקיצונית, אני אומר מניסיון, לא כדאי. האדם תוך 5 דקות נשבר מזה והתרסק מזה לרסיסים, ועד רבה, התעצם אצלו תסכול, והוא יגיד, לא, עכשיו כל שכן, אחרי שאני גם צדיק, שרציתי להיות נותן, עוד יותר צריכים לשרת אותי. באמת, מה העבודה בזה? העבודה בזה זה לחפש את ההזדמנויות הקטנות, היומיומיות, שבהם אנחנו יכולים להיות נותנים ולא מקבלים. ועכשיו, בדרך כלל, כשאדם רוצה, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו, ואז מזמנים לנו להיות נותנים ולא מקבלים. עכשיו, בדרך כלל, שמזמנים לאדם מציאות כזאת, מה קורה לבן אדם? אתה יודע מה התגובה הראשונה, התגובה הראשונה בשנים הראשונות. אדם מתחיל להיות מתוסכל. מה רוצים ממני? עכשיו, יש המון תיאוריות יש, למה בעצם זה שאני עכשיו צריך לתת, זה בעצם קלקול. המערכת פה התקלקלה באיזשהו עניין. מי קלקל פה את המערכת? לא בעיה למצוא אשמים. יש לנו בתוך, כל אחד מאיתנו יש את הפרקליטות שיכולה תמיד למצוא את האשמים בדבר. בפרט אם אדם הוא בעל משפחה, אז ודאי שיש לו על מי לתלות את זה. אבל צריך לדעת, בפרט שאדם רואה שאונסים אותו להיות נותן, והרבה פעמים זה מתסכל את האדם, שיתפוס את זה בשתי ידיים בשמחה עצומה. החילונים אומרים שהדתיים עושים כפייה דתית. באמת, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עושה עלינו כפייה דתית. הוא מכניס אותנו למצבים, הוא אומר לנו, תתמודדו במצבים האלה. אחד הדברים שתמיד צריך לראות בחיים, איפה אנחנו יכולים להיות נותנים ולא מקבלים. וגם הזמן, אני שמתי לב, וזה בדידיה ועובדה, שיושבים בבית המשפחה וגורמים את הסעודה, לי זה ברור. מה זה ברור? בהשגה אלוקית מבריאת העולם. מי מכין שתייה בסוף הסעודה? את השתייה החמה, מי מכין? מה זה ברור, למישהו יש ספק בכלל בנקודה הזאת? זה מששת בראשית, זה נכתב הנקודה הזאת. יש כאלה שסומכים את זה על הפסוק, עצת השם מי תקום לך את השתייה. ובאמת, אנחנו צריכים לראות, לתפוס נקודות, אפילו פשוטות כאלה, לכאורה פשוטות. להיות נותנים ולא להיות מקבלים. מכיוון שאנחנו, אין לנו כל כך, הרבה פעמים אנחנו לא כל כך מבינים, עושים עלינו כפייה דתית, מכריחים אותנו להיות נותנים. אז עכשיו מה קורה אחרי כמה זמן שפתאום אנחנו שמים לב שאנחנו באיזה מלכוד? זה פרייר. מה? אצלנו פרייר. כן, זהו, פרייר זה דבר אחד, כן. ואז האדם מתחיל להיות מתוסכל ומר נפש. מה זה הדבר הזה? באמת צריך להפוך פה את המחשבה, נותנים לי את ההזדמנות להיות נותן, לתפוס את זה בשתי ידיים, שזה בעצם ההזדמנות הכי גדולה בחיים. לפני כמה שבוע דיברתי עם יהודי שעובר הרבה, ברוך השם, בבית, הוא צריך להשקיע הרבה בבית, באיזו מציאות, ברוך השם, גם די מצויה אצלנו, אבל זה צריך הרבה להשקיע בבית. אז הוא אמר לי, אתה יודע, הוא אומר, במשך שנים הייתי מתוסכל, למה המצב הזה? הוא אומר לפני, אבל אדם עם הרבה תפילה והתבודדות. יום אחד השם העיר לי פתאום במחשבה, הוא אומר לי, תגיד, מה אתה מתוסכל? תגיד כל רגע תודה על זה שיש לך את ההזדמנות הזאת. אדרבה, פה, ברגע שפה אתה תהיה נותן בשמחה, באהבה, כמובן, כמה שאפשר, כן? להשתדל, אתה בעצם מרוויח כל רגע ורגע, אתה מרוויח פה רווחים עצומים ברוחניות. זה
ואז הוא אמר לי, נקודה מאוד יפה, אמר לי, אתה יודע כמה פעמים התפללתי שהמציאות שלי תשתנה? עכשיו אני מתפלל שהמציאות שלי לא תשתנה. אבל זה לא פשוט, הוא אומר. אמר לי, אני כל כולי בנקודה של נתינה ועבודה, ושנים הייתי מתוסכל מזה, למה זה ככה? אומר, היום אני מבין שזה בכלל לא פשוט שנתנו לי את ההזדמנות הזאת. ואז אמר לי נקודה מאוד יפה. אמר לי, הוא נזכר שכתוב על פלטי בן לאיש, שהיה חי בתקופת שאול ודוד. ושאול הבטיח את הבת שלו מיכל לדוד. אבל אחר כך התהפך אצלו, ונתן את מיכל, הוא נתן אותה לפלטי בן לאיש. פלטי בן לאיש ידע את כל זה. גם היה פה שאלה הלכתית, אולי אפילו היא מקודשת הייתה לדוד. לא נגע בה או משהו. לא רק שלא נגע בה, הוא שם חרב בין המיטות, הוא אמר לה, מי שיבוא את החרב ידקר בחרב הזאת. אחר כך, אחרי שדוד הומלך, הוא לקח אותה והוא הביא אותה לדוד. הוא אמר לדוד, אין, לא נגע, לא היה שום דבר. כתוב שהוא הלך אחריה ובכה. הוא בכה, הוא נתן אותה לדוד אבל הוא בכה. אז שואלים למה הוא בכה? אז בפשט אומרים כי הוא אהב אותה, אז הוא בכה. הוא רק היה כזה איש אמת. אבל בפנימיות אומרים שלמה הוא בכה? שאין לו יותר את העבודה הזאת. היה לו כזאת עבודה של התגברות על היצר, זהו, הפסיד את העבודה הזאת. אז אותו יהודי אמר לי, אבל תשמע, בת פעם הייתי מתפלל שהעבודה הזאת תפסיק לי, עכשיו אני מתפלל שהיא לא תפסיק לי, שאני אזכה להמשיך לעשות את זה. אז לסיכום הנקודה, העניין של הנתינה, אנחנו צריכים להרגיל את עצמנו. לפעמים זה בדברים קטנים. להתרגל, להיות נותן לזולת. לא באמת זה לא משנה במה. זה לא משנה באיזה נקודה. זה לפעמים יכול להיות גשמית, בעזרה, בממון. לפעמים זה יכול להיות בנפשית, רוחנית. אתה עכשיו רוצה ללכת לשכב. אבל אתה תקשיב לסיפור של מישהו ותשתתף איתו ותהיה איתו במקום הזה. באמת אתה היית רוצה להיות במקום אחר. כל נקודה שוברים את הרצון שלנו לקבל. והופכים להיות בחינת נותנים, צריך לדעת איך קוראים לזה בעולם, אמרת קודם. עכשיו אני אגיד לך, תראה, משמיים סובבו... לא, לא, אז אני יודע, אני הבנתי מה שאתה אמרת, אבל אני רוצה להגיד לך שמשמיים סובבו דיבור האמת. אתה יודע למה? כי באמת מישהו נותן, הוא חופשי מכבלי העולם הזה. ופרייר זה חופשי. אז הוא באמת חופשי. זאת אומרת, משמיים שמו בפי העולם דיבור אמת בנקודה הזאת. סליחה, זה פרייר חופשי? מה? פרייר. פרייר זה מלשון, זה באנגלית, כן. פרייר באנגלית. פרי? פרי, כן. פרייר זה, כן, פרי. I'm fine. I'm fine. הרב חושב שצריך לעשות מעשרות. רק שנייה. שנייה. עכשיו, עוד נקודה בזה, עוד התבננו בזה, אנחנו רואים שהעולם הזה, בהמשך רבנו מאוד נכנס בעומק ומחדד את זה, העולם הזה כובל אותנו. יש פה כבלים. אם נשים לב, איפה בעצם עיקר הכבלים שלנו בעולם הזה? באיזה חלק פנימי בתוכנו אנחנו בעצם קשורים? אחד זה תאוות, אחד זה רגשות. הרגשות והתאוות קושרות אותנו. הרב דסר כותב בספר נחתם אליהו יסוד נפלא, וזה מובא הרבה בספרים הקדושים. ככל שאדם הוא נהיה יותר נותן, הוא משתחרר מהכבלים של העולם הזה. זאת אומרת, אחיזת היצר הרע לקשור אותנו, כי היצר הרע רוצה לקשור את האדם. זה בכבלים רגשיים או של תאוות. ככל שאדם יותר נותן, אדם משתחרר בעצם מהכבלים של העולם הזה. וזה מה שרבנו אומר, על ידי זה נמשכת השגחה שלמה, זה הכוונה שאדם משתחרר מהכבלים, הוא מתחיל לראות את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בתוך חייו. בהמשך רבנו אומר, ועל ידי זה ששוברים, רבנו אומר דבר מאוד עמוק ונפלא מאוד, הוא אומר, על ידי זה מתבטל חרון אף בעולם ונמשך רוחו של משיח בעולם. ואת כל הגאולה בעצם תלויה בעבודה הזאת, בנקודה הזאת. ופה גם אמרנו את זה כמה פעמים, אבל יסוד מאוד גדול, כי אני יודע שברוך השם כל אדם שיש לו יראת שמיים והתחזקות הרבה פעמים עומד במצב
שיש לו תסכול קצת, שבגלל העבודות האלה של הנתינה ושל הוויתור ושל המטלות שמוטלות אלינו, אז לכאורה אנחנו פחות עובדים עבודות רוחניות. לכאורה זה פתאום אדם עסוק באיזה תרדה, בפרנסה של בית, ילדים וכן הלאה, ואז האדם אומר, אבל בסדר, אוקיי, יש עבודה כזאת, אבל אני מפסיד ברוחניות. אבל אתה יודע, זה לא נכון. אדם לא מפסיד ברוחניות. ברגע שאדם מתקן את נקודת הקבלה, הופך את הקבלה לנתינה, אין שום הפסד ברוחניות. אדם לא הפסיד שום דבר ברוחניות. למה? כי הוא מזכך את הכלים שלו. ברגע שאדם מזכך את הכלים שלו, האור, הרי כל התורה, האמונה, עבודת השם, זה אור רוחני שמגיע אלינו. כשהכלים נקיים זה מגיע במהירות. זה מה שאדם יכול עם כלי אחור לעשות בשנה, עם כלי נקי הוא יכול לעשות ברגע אחד, ביום אחד. לכן לא לדאוג שיש פה הפסד בעבודה רוחנית, כי אין באמת הפסד בעבודה רוחנית. ברוחניות הקדוש ברוך הוא יכול להשפיע על האדם ברגע אחד, זה לא ייווצר מהשם הדבר. וראינו, יש מקרים בהיסטוריה שרואים את זה. דוגמה, מי עבר צער, ביזיונות, רדיפות יותר מדוד המלך, וכתוב שיום אחד ששאול רדף אחריו, המדרש ידוע, הוא ברח זה גמרא, נדמה לי במסכת זבחים, שהוא ברח לשמואל הרמתי, לשמואל הנביא, הוא ברח עליו, והוא היה מאוד מר נפש, ושמואל ראה שהוא מר נפש, הוא ישב ולמד איתו כל הלילה לשמח אותו. ושם כתוב, הגמרא אומרת בלשון הזאת, ובאותו לילה דוד למד מה שתלמיד ותיק לומד במאה שנה. עכשיו, מי זה תלמיד ותיק? זה לשון גמרא, או תנא או המורה. זה אחד מחזל, במדרגת חזל דוד למד בלילה אחד מה שתלמיד ותיק לומד במאה שנה. מדוע? כי זה יסוד מאוד גדול. כשאדם מזכך את הכלים, זה המידות, אז כל התורה מתקבלת אצל האדם בבחינה אחרת לגמרי. זה, האדם מוכן כבר. על הריקנתי ידוע שהוא במשך עשרות שנים לא יכל ללמוד תורה, אבל היה לו כל הזמן תפילות וכיסופים ללמוד תורה, ולילה אחד הוא חלם חלום שבא זקן ונותן לו כפית לשתות מצלוחית של מים ונפתח לו בבוקר כל התורה. אז לכן הבן לא צריך לדאוג מהבחינה הזאת, והבן אומר שעל ידי כל זה, על ידי שאדם מזכך ושובר את תאוות ממון, שאמרנו באופן כללי יותר זה הרצון לקבל, על ידי זה, זה בחינת התגלות התורה של העתיד לבוא. כמובן בזוהר של עתיד התגלה אורייתא דעתיקה סתימה. הבן אומר פה גם נקודה מאוד עמוקה. תיקון המידות, אז האדם, תיקון המידות, וכמובן גם התאוות המיותרות של העולם הזה, אדם מזכך את עצמו גם לקבל את סודות התורה. והתכלית שלנו זה לזכות לקבל את סודות התורה. מדוע? כי בשעה שאדם זוכה להיות במדרגה אמיתית, במדרגה אמיתית של הוא באמת מקבל את סודות התורה, שם האדם בעולם החירות. עכשיו, מה זה נקרא שאדם נקרא בעולם החירות? עכשיו, כל העניין של מתן תורה, ידוע שכתוב בכל הספרי מוסר וחסידות, בסוד. כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא נקרא בן חורין. כשאדם נמצא בתאוות הוא נקרא עבד לתאוות. לכאורה למה? אם לחדד את הנקודה הזאת נתבונן בה בעומק. למה בעצם כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא נקרא בן חורין, וכשהוא נמצא בתאוות הוא נקרא עבד של הוא נקרא עבד? תגיד שזה סשן. פה הוא עבד ופה הוא עבד, אבל רואים בהרבה הרבה ספרים, רואים כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, כשאדם עוסק בתורה הוא נקרא בן חורין. לכאורה למה הוא נקרא בן חורין? למה הוא לא... בסדר, יש לו בחירה. מה? יש לו בחירה. לא, הכוונה הרי הסדר, אז מה הבחירה? לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז תגיד או עבד של הקדוש ברוך הוא או עבד של התאוות. אבל אתה רואה בהרבה ספרים שלא כך זה מוגדר, אלא זה מוגדר שהוא בן חורין. בסדר, אין הכי נמי, אולי, איך אפשר לפרש את זה ככה? אפשר, אז הוא מחויב לדברים הרוחניים. הכוונה להגיד שבשתי המקרים הוא מחויב. אני לא אומר שוודאי שטוב, ואנחנו ודאי סוברים שצריך להיות מחויב לקדוש ברוך ולתורה ולא לתאוות, אבל לכאורה למה הוא נקרא בן חורין? למה הלשון בן חורין זה בנקודה הזאת? העניין הוא, זה באמת נקודה עמוקה הדבר הזה.
שמי אנחנו באמת? מי זה האדם באמת? מהו האדם באמת? אנחנו אומרים את זה בבוקר. אלוקיי נשמה שנתת בי תאוריי. אנחנו בעצמנו נשמה אלוקית. העצמות שלנו זה הנשמה האלוקית. לכן רק כשאנחנו מחוברים עם המקום של הנשמה האלוקית, עם האור של הנשמה האלוקית, רק שם נרגיש טוב בבני חורין, כי זה העצמות שלנו. כל התאוות זה למלבושים על הנשמה האלוקית שלנו. לכן ברגע שיש תאוות אנחנו לא מרגישים את האור של הנשמה האלוקית. זה נקרא עבדות, שלא מרגישים את האור של הנשמה האלוקית, אז האדם הוא עבד. וברגע שאדם מרגיש את ההערה של הנשמה האלוקית, אז הוא נקרא בן חורין, כי זה המקום האמיתי שלנו. זה כמו בן מלך, שכל כל המהות הפנימית שלו זה לחיות בארמון של המלך. ברגע שהוא יחיה בבקתה של עבדים או בשכונה של עבדים, מצד מה זה עבדות? ולמה בארמון המלך, גם בארמון המלך יש כללים, אולי אפילו יותר כללים קשים מהכללים של הבקתה של העבדים, אלא ארמון המלך זה המקום האמיתי שלו, והעבדות זה לא המקום האמיתי שלו. לכן העניין של התאוות זה שאנחנו לא במקום האמיתי שלנו. לכן זה הבחינה של הנקרא בן חורין. וארמון המלך, השלמות שעכשיו אנחנו יכולים להשיג, כמובן שאחר כך זה יהיה עוד עלייה ועוד עלייה ועוד עלייה, אבל מה שאנחנו יכולים להשיג כרגע, מה שאנחנו יכולים להשיג זה שזה סודות התורה. סודות התורה זה נקרא שהנשמה היהודית כבר חזרה לארמון המלך. שם זה היום אנחנו לא יודעים את זה. גם שאדם אפילו לומד קצת סודות התורה, זה עדיין לא מה שרבנו אומר התגלות התורה שתהיה לעתיד לבוא. התורה שתתגלה לעתיד לבוא זה שיהיה כבר הזדקחות של הכלים, של המידות, התאוות, במקום מאוד עמוק ופנימי, ואז אנחנו נשיג את הסודות של התורה, ואין עושר יותר גדול מזה בעולם החירות, כי זה באמת המקום האמיתי שלנו. מצד זה נקרא עולם החירות, כי זה המקום האמיתי שלנו. ורבנו אומר, ולעלות להמשיך את התורה, אין בסודות התורה ואין בפשט התורה, אי אפשר אלא על ידי החכם, לא את חכם הדור. ופה רבנו אומר, רבי נתן כותב על זה שזה אחד הדברים העמוקים ביותר שרבנו גילה, שאומר שיש חכם, שיש צדיק, בחינת צדיק שהוא בחינת משה משיח, בחינת הצדיק האמת, והוא יודע סוד שנקרא עיר גיבורים עלה חכם ויורד עוז מבטחה. מה זה עיר גיבורים עלה חכם? שכשבאים, מגיעים אל הצדיק הזה, מגיעים לצדיק הזה, הכוונה מתקשרים איתו. עכשיו, יש בזה הרבה בחינות. זה יכול להיות... זה הצדיק שנקרא מר דרור? כן, כן, כן. למעשה, זה... ביאור הליקוטים כותב שזה כל הצדיקים הגדולים שהיו במשך הדורות, ושלמות העניין הזה יתקיים כמובן אצל משיח צדקנו. והרבנו אומר ככה, כשאדם בא לצדיק, אזי הצדיק מעלה אותו בסוד העיבור, זה עיר גיבורים על החכם. איך השנה מדויקת? כן, עיר גיבורים על החכם. למה זה נקרא גבורה, למה זה נקרא עיר גיבורים, תכף נראה. אבל יש מקום רוחני מאוד גבוה, שבשעה שבאים לצדיק, הצדיק יודע, סוד, זה סוד, זה סוד, הוא מעלה את כל הנשמות יחד איתו למקום שנקרא עיר גיבורים, זה נקרא לעלות בסוד העיבור, וכשהוא יורד, הוא יורד, ויורד עוז מבטחה, הוא יורד עם תורה לכל נשמה בשנה שבא אליו, הוא יורד עם התורה שמתאימה לה, שמתאימה לו, לאותה נשמה שבאה. בהמשך רבנו אומר שזה, יש חוכמה, שכל מיוחד, איך מקיימים את הבחינה הזאת, עיר גיבורים על החכם. זה סודות מאוד גדולים. רבי נתן כותב על זה, אילו לא באנו לעולם רק לשמוע את הדיבור הזה מרבנו דיינו. על הנקודה הזאת שיש צדיק שיכול להעלות את הנשמות בסוד העיבור. עכשיו, קודם כל, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל זה? מה העבודה שלנו? הרבנו אומר, להתפלל מאוד, לזכות להכיר צדיק הזה, שהוא יודע באמת עיר גיבורים על החכם, באמת להעלות את הנשמות. זה דבר אחד. ברוך השם, אנחנו קודם כל, ודאי שאנחנו מאמינים שזה על ידי רבנו נעשה, וזה בוודאי נעשה על ידי הראש השנה של רבנו, כל הבחינות האלה, אבל באמת, כל התקשרות עם רבנו,
כל פעם שאדם מתקשר עם הצדיק, כשהצדיק עולה בבחינת עיר גור ביום חלל החכם, הוא לא עולה רק בראש השנה, הוא עולה גם במשך השנה. וזה לא בהכרח להיות פיזית אצל הצדיק. עצם ההתקשרות הנפשית גם כן מקיימת עיר גיבורים על החכם. לפעמים יש עלייה, האדם לפעמים מקבל השגות, הבנות חדשות, וזה בא מהבחינה שהצדיק העלה אותו בסוד העיבור. מתי זה קורה, איך זה קורה, אין לנו שום דעת והשגה בדבר הזה. זה העבודה של הצדיק. אנחנו, העבודה שלנו פה זה להתקשר עם הצדיקים, וצריך הרבה הרבה להתפלל עם צדיקים שיכולים להעלות את הנשמות בסוד העיבור. זה העבודה שלנו. יש יותר מצדיק אחד בדור שזה תלוי בו, שזה רק צדיק אחד? הכוונה פה רק לצדיק. אז רבי נתן כותב על הנקודה הזאת, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שיש צדיק אחד שיודע את הסוד הזה בכללות משמות ישראל, ויש ענפים מאותו צדיק, אז יש להם, יש להם בחינה פרטית בנקודה הזאת. למשל, הם שרי אלפים, יכולים לעלות אלף אנשים, עשרה מאוד וכן הלאה, שיכולים באמת לעלות את הנשמות בסוד הזה. אבל באמת כולם מקבלים מצדיק אחד בדור, והצדיק שבדור מקבל מהצדיק הנפטר. זה סדר של השתלשלות. אתם יודעים שהצדים בפה? מה? אתם יודעים שהצדים בפה? שלא קשורים לכאורה. לכאורה לא קשורים. עכשיו, אני אגיד ככה. באמת, הנקודה הזאת זה עמוק מאוד, ורב הנסתר על הנגלה בנקודה הזאת. אני אגיד קצת כיוונים של מחשבה. הסוד שבדבר, שזה בעצם סדר השתלשלות של האור, של השם, בין הנשמות, המיקום של כל אחד ואחד, איך כל אחד משפיע, וכמובן יש בזה דברים מאוד מאוד נסתרים. אבל כן, יש מקור לזה שיש קשר לצדיק שבדור ולצדיק הנפטר בבחינה הזאת. אם אתם זוכרים, פעם דיברנו על זה. יש קשר. רגע, שנייה, רק רגע. לא. שנייה, תמיר, לאט לאט. לאט לאט. לאט לאט. תראה. אני... שבאת. ענה לך. תראה, בדברים כאלה עמוקים צריך למצוא ראיות. יש, אם אתם זוכרים, לפני שנים דיברנו על זה, יש בפרי עץ חיים של רבנו ארי, זה שער הכוונות הישן נקרא. ושם הוא כותב בעניין ראש חודש, פרק ג' בעניין ראש חודש, הוא כותב שמה, ויש צדיק בכל דור ודור שמהלך כנגד כל בני דורו. וזה צדיק הדור. ובשאר צדיקי הדור הם כענפים ומעיינות ונחלים שיוצאים מהמעיין הראשי. והצדיק שחי בדור קשור עם הצדיק דיללה שנפטר. והוא מלמעלה מאיר לו, והוא מאיר את זה לכל בני דורו. עכשיו, קודם כל אנחנו רואים שוודאי שברגע שיש קשר, ודאי זה מעלה גדולה. רואים את זה במפורש. אבל יכול להיות שיש גם... קשר כמו שיש קשר בין הצדיק דיללה ונפטר, או קשר כמו שהם נחלים ש... אז זהו, אז עכשיו תראה, יש פה, הרי שם רבנו ארי כותב את זה על העניין של כל הנחלים הולכים לים והים איננו מלא. עכשיו, צריך לדעת את הנקודה הזאת. פה זה משל. העניין של המעיין והנחלים, הרי הוא אמר פה בתור משל. עכשיו, איך הנחלים מקבלים מהמעיין? ודאי שאם הם מכירים אותו ומתבטלים אליו, כלומר מבינים שהוא הצדיק של הדור, ודאי שזה מעלה מאוד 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 גדולה. אין בזה ספק. אבל יכול להיות שיש סיבות בהנהגה שמסתירים את זה, אבל הצדיק מצד עצמו, מכיוון שהוא מאוד, בעיקר מאוד מתוקן במידות, בפרט בעניין הגאווה, הוא מאוד מתוקן בגאווה, יכול להיות שהוא יקבל גם בהסתרה מהצדיק הזה. למה? זה נסתרות לשם אלוקים. יש לפעמים שצריך קצת להסתיר את הצדיק שבדור, לפעמים כן לגלות. זה גם הנהגות שמשתנות
עם הזמן. הנקודה הזאת שצריך, ההשתלשלות היא נקודה מאוד מאוד מהותית. יש בזוהר פרשת כי תצא, פעם אנחנו דיברנו על זה לפני שנים, בזוהר פרשת כי תצא כתוב, על כי יכרע ישבור, או כי יפתח ישבור, נפל שם שור וחמור, ולא יחסנו, ונפל שם שור וחמור, כסף ישיב לבעלה והמת יהיה לו. שם, אם אתם זוכרים, הזוהר שם דורש את כל הפסוק הזה, הוא דורש את זה על הדור האחרון, על הירידה של הדור האחרון, על הבירום של הדור האחרון. לעניין שלנו, שם הזוהר אומר, שמשה רבנו הוא האיש שקרא את הבור, שהוא שבר את הלוחות, הוא גרם את כל הנפילות האלה. כמובן שזה היה צריך להיות, לא הייתה ברירה. אבל בגלל שהוא עשה את זה, הוא אחראי על זה. ואז אומר, הזוהר שם אומר, והמשיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, יצטרכו ליפול לתוך הבור. ובני הדור יוכלו לעלות על ידי המשיחים. שם הרמ"א כותב שהם יהיו כנפיים לדור. זאת אומרת, ברגע שיתפסו אותם, הם כנפיים והם יכולים להתרומם מהבור. אנחנו לא יכולים, הם יכולים להתרומם מהבור. אז הם יעשו תנועות עם הזה וירימו את כל בני הדור. אז נשים לב, יש שם כבר מפורש בדברי הזוהר, יש את משה למעלה, יש את המשיחים למטה, והם יורדים למציאות שלנו, הם חייבים לרדת למציאות שלנו. בוודאי שיש עוד אלפים שמשתלשלים מהם, וכל בני הדור איכשהו בעצם נתפסים במשיחים, ומתרוממים מתוך הבור, מתרוממים על ידי התפילה הזאת. אז העיקר, ברוך השם שזה במתנת חינם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו קודם כל לדעת שהצדיק דלילה זה רבנו. זה לא מובן מאליו, זה ממש חסד גדול. כמו שהרבה פעמים סיפרתי, לפני 30 ויותר שנה, כמעט לא היו חסידי ברסלב בארץ. זה היה, אני עוד זוכר, השלט בשול בירושלים, האור הנעלם, ככה נקרא בית כנסת. היו כל איזה האור הנעלם, כי רבנו היה נעלם מאוד. כמו שאמרנו הרבה פעמים, בתף שינון זה כמו סכר שנפרץ. והיום רואים שהעניין של רבנו זה רק הולך ומתגלה. היום אמר לי איזה מישהו שהוא מטפל רגשי, הוא אמר לי, עוד מעט כל המטפלים הרגשיים רק ילמדו לקוטי מהר"ן וסיפורי מעשיות. כבר לא יהיה, הם יבינו שאין טעם לעסוק בספרים אחרים. ברור שבמה רואים את הנקודה. אז קודם כל, אורו של הצדיק מתגלה בעולם. אחר כך העניין של התלמידים. פה, למרות שאני בדרך כלל לא נוהג להגיד את זה בצורה מפורשת, כבחירה של כל אחד ואחד. אבל אני חושב, בשבוע שעבר, איזה יהודי תלמיד חכם שהתקרב ללמד תורה בקהילה של ברסלב, פתאום שמע שם דיבורים על הצדיק, עבר מה שעבר, קיבל, עבר את המאמורות האלה. עכשיו, הגיע לבעיה עוד יותר קשה, הצדיק שבדור. היה שיעור, והיהודי מאוד חיובי, אמר לי, תגיד, מה, תסביר לי העניין של הצדיק שבדור. ראיתי שאני משתדל לא לפתוח את זה בזה, בחירה לכל אחד, אבל פה קצת לא, הייתי אנוס על פי הדיבור. הייתי אנוס, אז אמרתי, סדר, אני אגיד לו את האמת. פשוט את האמת. ברוך השם, הוא מאוד קיבל. אמר לי, תראה, הדברים האלה, יש בהם המון העלמה, המון הסתרה. ברוך השם, יש לנו אמונה שהרב זה הצדיק שבדור. אבל אמרתי לו, אני רוצה לספר לך משהו פשוט מהניסיון בשטח. וזה דבר פילי. ברור השם, אנחנו עושים המון המון בארץ. כל יום במקום אחר. אני רוצה להגיד לכם משהו. כל מקום שקשור עם הרב, אתה מגיע לשם, אז שאנחנו מגיעים לשם, זה ממש פלא איזה אור יש שם. וזה לא טבעי. זה לא מקומות שאתה... אנחנו גם מכירים את המקומות האלה הרבה שנים. זה לא טבעי שזה יהיה. ברגע שהם קשורים עם הרב, אתה רואה מקום אחר לגמרי. הערה, הייתי בכמה מקומות, אני זוכר לפני 3-4 חודשים הייתי בירוחם, תראה שאנחנו מכירים שנים, הרבה שנים. אני אמרתי להם, אני הרגשתי פה שאני באומן ממש. זה מה שהיה פלא, הדבר הזה. לעומת זה, שאני מגיע למקומות, לא שמתנגדים, מקומות שחולקים עירו בי אם אני אתקרב לאזור הזה, אבל כאילו, אתה יודע, לא חולקים, לא זה, ברוך השם, צדיקים, עובדים את השם. ובאמת אנשים צדיקים וטובים, יראי שמיים, אין מה להשוות. זה פלא גדול מאוד הדבר הזה, זה ממש לא טבעי,
הנקודה הזאת. וכל פעם שמתגבר, אמרתי לו, כל פעם שמתגבר המחלוקת על הרב, בדרך כלל זה עושה לנו בעיה מאוד גדולה. אין מקום בעולם תפילות. עוד 500 אנשים מגיעים, כל תוכנית בטלוויזיה צריך לבקש זה, או שיחריבו את המקום, או שיפסיקו לעשות את ה... כל שבוע שבועיים היו עוד בטלוויזיה. כן, האמת, אתה יודע... יש עכשיו עוד שתי תוכניות כאלה שיצאו. אז אני אלה, אני לא ראיתי את התוכנית כמובן, אבל כל מי שראה את זה, כל מי שסיפר לי שהוא ראה את התוכנית, אמר לי זה, קיבלתי התחזקות... כן, כן, זה יצא זכות לרב. הראשונה לפחות, לא יודע מה היום בשנייה. אבל כולם אמרו לי, זה מחזק אותי להתקרב לרב יותר. אם יש לך קשר איתם, תגיד להם, זה לא הוגן שהם עושים את זה. לפחות שיתרמו כסף, נרחיב את העולם תפילות, תעשו גם התוכניות שאתם רוצים. זה ממש מצוקה, עוד אנשים באים לקבלת קהל. כמה רב, הוא לא יכול לקבל כל כך הרבה אנשים. מה? זה לא... באמת יצא הפוך, גם חברים שלי פה בשכונה, שאומרים, בוא נערב. אחר כל פעם, בא מכניס להם ובורח חזרה, אני לא יודע, כל אחד מסתכלים שלו, אבל חיים, חריף להגיד את זה, פה אתה רואה את זה באיטליה. זה ממש רואים את זה באיטליה. אספר לכם משהו, אם אנחנו מדברים, אספר לכם משהו. יש, אני לא אגיד את השם, מי שיודע, זה לא משנה כל כך, אבל קצת... יש מישהי, היא בעלת תשובה הרבה שנים, היא חרדית. והיא במאית סרטים מאוד מאוד ידועה. כישרון, באמת היא כישרונית מאוד. במה? במאית סרטים. במאית סרטים? כן, במאית סרטים. היא מאוד מאוד כישרונית. יש לי קשר אישי עם המשפחה. באמת היא כישרונית. היא עשתה סרט לפני איזה 10 שנים, היא קיבלה את כל הפרסים בעולם, לא רק בארץ. פרס ונציה, לא יודע, סיפורים שלהם. זה. היא עשתה, עכשיו, היא עשתה תוכנית של סדרה בטלוויזיה, שאומרים שזה מאוד חזק. אני לא מכיר את זה, אבל זה מאוד חזק. עכשיו, יודעים שהיא בעלת תשובה, בסדר, זה לא נורא בעלת תשובה. לא, זה לא עבירה, זה לא פלוס גדול, אבל זה לפחות לא... עוד מותר להסתובב חופשי בינתיים. יש מישהי בטלוויזיה שהיא אחת הפעילות הכי גדולות נגד הרבנים בכלל ונגד הרב בפרט. עכשיו שהייתה תוכנית, היא ראיינה אותה. על התוכנית החדשה, על מה שהבמאית עשתה, סדרה מאוד מוצלחת, מאוד איזה, היא ראיינה אותה. אז זה היא תוך כדי ראיינה. ואת יודעת, אם היא ראיינת שואלת אותה, יש לי איזה... תגידי, יש לך קשר עם אליעזר ברלנד? אז הבמאית אמרת לה, מה זאת אומרת יש לי קשר? אני חסידה שלו. אין תנועה אחת שאני לא עושה בלעדיו. הוא הצדיק של הדור, והוא הרב שלי, ואני לא עושה שום תנועה בלעדיו. היא לא ציפתה לזה. אני לא ראיתי זה, אבל סיפור לי, כמעט בעלת הלשון. כאילו, איפה הגעת פתאום עם הדיבורים האלה? עכשיו, לא, התחילה לדבר על הרב, ספר על הרב. זה מה שאמרת, זה מה שכפייה, כופים עליהם אר כגיגית, את הנקודה הזאת. מי, היה מתנגדת או השנייה? הבמאית הזאת היא חסידה של הרב, מאוד, מאוד חזקה. היא אחת הטובות בארץ. לא משנה, נשאלה אחרת כמו אפשר. בסדר, אז עוד מעט. אני רוצה עוד נקודה אחת להגיד, אני חושב אחרי זה. אז רבנו אומר למעשה, על ידי ההתקשרות, ההתחברות עם הצדיק, אז יש את הבחינה של עיר גיבורים על החכם. ודרך אגב, אחד הדברים, שאנחנו לא שמים לב לאיך זה מתקיים, אבל אם נתבונן לזה, נוכל לראות את זה. כשאדם מתקרב לרבנו, וברוך השם רואים את זה הרבה, זה תוך תקופה יחסית קצרה, כל המוח שלו השתנה לגמרי. זה למעשה, אם היינו רואים שבעצם השלט מוח. זה ממש, אתה רואה בן אדם חי בהסתכלויות מסוימת, ולא עכשיו, לא תגיד, לא שנה, לא שנתיים, הוא התחנך ככה, גדל ככה, ואתה רואה שהוא מתקרב לרבנו, פתאום כל ההסתכלות, כל הראייה שלו, הכל מתהפך, וזה פלא, אפילו לא שמים לב איך זה נעשה. באמת, איך זה קורה? איך זה הדבר הזה קורה?
זה מההתקשרות עם הצדיק. הוא כל פעם מעלה את הנשמה שלנו באיבור, מוריד לנו תורה, מוריד לנו דעת חדשה לגמרי, והעולם, האנשים משנים את כל ההסתכלות שלהם. וברוך השם אנחנו רואים שזה הולך יותר ויותר. אמר לי לפני כמה ימים אחד מחשובי ברסלב, יהודי חשוב מאוד, אז הוא אמר לי שרבנו אמר עוד מעט כל העולם יהיו שלעתיד לבוא כל העולם יהיו ברסלב, הוא אומר קודם כל זה הולך ומתקיים עכשיו, והדבר יהיה פשוט. זה לא עכשיו יהיה עוד עצה בעבודת השם, עוד דבר תורה, זה פיקוח נפש לחיות בדור שלנו. אדם לא יקבל את הדת של רבנו, זה בסדר, יש אפשרויות, יש היום, ברוך השם, יש חומרים מטשטשים, האדם יהיה בטשטוש, יהיה בטושטש. בעצם הוא, או שהנשמה שלו אומרת, שיבוא משיח, תגידו לי, אני יוצא בטשטוש. עד אז לא רוצה לצאת בטשטוש. זה קורה הרבה, אנחנו רואים את זה. אבל באמת, עם הדעת של רבנו, עם הדעת של רבנו, רואים, ברוך השם, רואים את זה בחוש. אדם יכול לעבור את כל הטלטלות, שזה באמת טלטלות נוראיות מה שקורה, יכול לבוא את כל הטלטלות הנוראיות ובלי שום זה, בלי שום טשטוש. רבנו נותן דעת איך להסתכל נכון על הדברים. היום זה ממש עיקר התיקון, זה משקפיים, זה אופטיקה אומן זה נקרא, יש שם חנות, הייתה חנות אופטיקה אומן. מה זה? להסתכל נכון על מה שקורה, על עצמנו וכן הלאה. אז זה, כל זה, זה בחינת נקרא עיר גיבורים על החכם. אמנו אומר, וכל אלו הבני אדם הבאים לחכם הדור, כל אחד יש לו איזה רצון, והצדיק לוקח כל הרצונות ועולה עמהם. ובאמת שפה אמנו אומר, מה בעצם הוא הכוח המניע של העלייה של הנשמות? אמרנו דבר אחד, זה עצם ההתקשרות עם הצדיק. עכשיו אמנו אומר עוד נקודה, מלבד ההתקשרות יש עוד דבר, מה זה? הרצונות. והבן אומר, כמה שאדם בא יותר עם רצונות, ככה הוא בעצם, הצדיק יכול לעלות אותו יותר. זאת אומרת, בעצם, הכוח המעלה, הבן הוא זה שמעלה. אבל איך הוא יכול לעלות כל אחד ואחד? לפי מה? לפי הרצונות שלו. עכשיו, בפשטות, רצונות טובים. נכון? לבוא עם רצונות. בהמשך הבן אומר, שעל העניין הזה של הרצונות כתוב, הריתי מורים בסמי. והבן אומר, מה זה הריתי מורים בסמי? הריתי זה ליקטתי, אספתי. והבן אומר, על הרצונות, על עניין הרצונות, אז הבן אומר שהצדיק מקיים, הריתי מורים בסמי. אז מה זה הריתי? הריתי זה לשון אספתי. יש לשון במסכת שביעית, במשניות. ההורה זה סל שמלקט את שמים שם את הפירות. אז מה ראיתי? מה אספתי? מורי, המרירות שלי עם בשמי, עם הפסמים שלי. אז הבן מסביר, מה הכוונה ראיתי מורי עם בשמי? מה זה הכוונה? אספתי את המרירות שלי עם בשמי? אז הבן אומר, הנפש יש בחינות פגם הנפש. מה זה פגם הנפש? פגם הרצון. כשרוצה דבר תאווה, זה הרצון, הוא פגם ומרה לנפש. עכשיו, שהוא בא לחכם הדור, עם נפשו רצונו, והחכם אדם לוקח כל הרצונות ולוקט אותם אחד לאחד כדי להעלות אותם. ואז מלקט את כל הרצונות והנפשות שנפלו, אין הטובים ואין הלא טובים, ואת כולם הוא מעלה. זאת אומרת שאדם בא עם רצונות לא טובים לצדיק, אז מה מניע את הצדיק? הרצונות הטובים ודאי שזה סיבה לעלייה וזה מובן, זה אנחנו מבינים. אבל הרבן אומר פה דבר נורא, הוא אומר פה חידוש גדול מאוד. הוא אומר גם הרצונות הלא טובים שיש לאדם הם גם סיבה לעלייה רוחנית. והרבן אומר מפורש, זה תאוות. מדובר פה על תאוות של העולם הזה. עכשיו, אדם, אנחנו באים לצדיק עם תאוות. מה היינו בסברה שלנו, בהבנה שלנו, מה היינו אומרים? הצדיק מרחיק את התאוות מאיתנו, לפחות בשעת העלייה שלא יפריעו, לוקח את הרצונות הטובים ומעלה אותנו. אמר רבנו אומר פה, לא. רבנו אומר, אני לוקח את הרצונות הטובים, לוקח את הרצונות הלא טובים שזה תאוות העולם הזה, וכולם ביחד מהווים בעצם כוח לעלות את האדם. אז לכאורה פה מתעוררת השאלה, כולם שואלים את השאלה הזאת, מתעוררת פה שאלה, איך רצון לא טוב נהיה סיבה לעלייה? זה פלא גדול לדבר הזה. איך זה יכול להיות שרצון לא טוב? פה, מה? סליחה? לכאורה, אז
הסברה... אם שווים לרשם, אז סימן שכל מה שהיה עד עכשיו... רגע, בוא נדבר רגע, שיהיה. דבר דבר. לכאורה, הסברה הייתה אומרת ככה, כמו שאתה אומר. אבל פה רבנו אומר שגם הרצון, עצם הר... כשאתה אומר, נלחמים עם הרצונות, אז המלחמה זה רצונות טובים. זה עדיין, עדיין בגדר המלחמה. פה רבנו אומר חידוש, הוא אומר שהצדיק יכול, לוקח גם את הרצונות הלא טובים של האדם, וגם הם מהווים עלייה. זאת אומרת, גם, הוא יכול לעלות את האדם. באמת זה קושייה ידועה פה בתורה הזאת, השאלה הזאת. ובביאור הליקוטים, וגם בליקוטי הלכות, יש... המסבירים יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כשיהודי רוצה דבר לא טוב, מה הפנימיות של הרצון הזה? את מי הוא רוצה באמת? הוא רוצה את השם. גם כשאדם רוצה איזושהי תאווה, יהודי רוצה תאווה, בפנימיות הנשמה שלו רוצה תאווה, הוא רוצה את השם. הצדיק, וזה העבודה נורא של הצדיק, שהצדיק לא דוחה את הרצונות הלא טובים שלנו, אלא הוא לוקח את הפנימיות של הרצונות הלא טובים, הוא מגלה שגם הם רצונות טובים, בעצם רצונות טובים, והוא מעלה אותנו גם עם הרצון הזה וגם עם הרצון הזה. זה, וזה דבר נורא מאוד, שגם החסרונות, התאוות, גם העבירות, גם הכישלונות, כל הנפילות, ברגע שאדם בא לצדיק, הוא יעלה אותו גם עם, גם עם מה שנראה לא טוב אצלו. כי הוא יגלה שבעצם בפנימיות זה כן טוב. אדם, שאדם נמשך אחרי איזושהי תאווה, מה שבלבל אותו זה הדמיון החיצוני של הדבר. אבל באמת בפנימיות מה האדם רצה? ידוע, הזכרנו את זה כמה פעמים, יש את המשל הידוע של הבעל שם טוב. שעם האשת הסוחר שהוא רצה, אמר, הרעיבו אותה, וזה היה בעלה באמת. בעלה בא בתחפושת ואמר לה, אם תנשקי אותי, אז אני אתן לך לאכול. שהגיע לשערי מוות, אז היא עשתה את זה. בסוף, מה מסתבר? אחר כך היא באה והתמרמרה לפני, היא לא ידעה שזה בעלה. אחר כך היא ברחה והגיעה לבעלה בחזרה, היא אמרה לו, איך נתת שיחטפו אותי? אז הוא אמר לה, מה קרה? אז היא סיפרה לו בצער גדול כל מה שקרה. ואז הוא פייס אותה בפיוס גדול, ואמר לה, אשתי יקרה, זה אני הייתי, בדקתי אותך, אז קודם כל, מעולם לא הייתי עם אף אחד אחר. זה לתת לבואי, עם ישראל, כל נשמה יהודית תראה שאף פעם היא לא הייתה עם מישהו אחר. זה רק הבירור של המדמה, של העולם הזה, הדבר הזה. אבל מה הוא רצה? מה בעלה, זה כתוב בסיפור, למה הוא פייס אותה וגילה לה את כל זה והעניק לה מתנות והתגברה אהבה ביניהם? למה? כי היא הצטערה שהיא עברה את הדבר הזה. אז הבעל שם טוב כותב, וכשראה בצערה מיד פייס אותה וגילה לה את הכל. זאת אומרת, אדם צריך להצטער, למה אני חווה בכלל מקום שאני רחוק ממך? אבל באמת, כשבאים לצדיק, הצדיק מגלה שהרחוק זה בעצם רק קרבת השם, זה ניצוצות פנימיים. עכשיו, לא רק זה, לא רק הנקודה הזאת, יש פה עוד נקודה בדבר הזה, שבאמת הרצונות שנפלו למלבוש של הלא טוב, בפנימיות הם טובים, המלבוש הוא לא טוב, אנחנו מתקנים את המלבוש. שהרצונות שנפלו למקומות הלא טובים, הם יותר גבוהים מהרצונות הטובים באתגליה. זה הבחינה שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, זה סוד מאוד מאוד עמוק, שנפלו ניצוצות מאוד מאוד גבוהים, דווקא למקומות מאוד נמוכים, והעבודה שלה, של כל יהודי, לכל יהודי יש מששת ימי בראשית, זה לא יעזור כלום, מששת ימי בראשית, לכל בן אדם יש דלת אמות. אין לאדם אל הקו משלו, אדם קונה בדלת אמות שלו, לכל אדם יש מששת ימי בראשית דלת אמות שהוא חייב להיות שם, חייב לברר את זה. יש לשונות, רבי צדוק, הרמד ולי, הרמחל ועוד כותבים, שכל הירידה זה לצורך לברר את הניצוצות. עכשיו יהודי רוצה לרדת? יודע שיהודי לא רוצה לרדת. אנחנו בני מלאכים, רוצים להיות בארמון המלוכה. מה עושים? כפייה דתית. כופים עלינו את הירידה, לוקחים מאדם את השכל, אבל הרגע שלוקחים מאדם את השכל, ודאי שהוא ירד, מה, הוא בכלל לא יודע שהוא, בשבילו זה בכלל לא ירידה, או אפילו נותנים לו איזה מדמה שזה עלייה, זה לא ירידה, זה מסיבה בהונג קונג, עכשיו זה התכלית של הבריאה, לא לברא העולם, אלא לאיזה מסיבה בהונג קונג, אז הוא ירוץ לשם, לוקחים מאדם לגמרי את השכל, אז רבי צדוק כותב את זה, הרמד ולי כותב את זה, ועוד ספרים, אצלם זה בצורה מאוד נחצת, אומרים ככה, כל אדם שחוזר בתשובה מתגלה שכל הירידה שלו הייתה שליחות של הקדוש ברוך הוא.
לברר שמה ניצוצות, ניצוצות קדושה. ובאמת הרוחניות אלוקות, הניצוצות קדושה זה הכוונה, זה רוח אלוקים שעל ידה אפשר להכיר ולהתקרב לקדוש ברוך הוא מאוד. זה נקרא ניצוצות הקדושה. שנפלו למקומות הקליפות הן מאוד מאוד גבוהות, וזה ניצוצות וזה רוחניות אלוקות מאוד מאוד גבוהה, גבוהה במקום הזה. כמובן של אף אדם אסור להיות מתנדב. אף אחד לא יכול להגיד, רגע, יש שם רוחניות אלוקות, אז אני נוסע לאיזו מסיבה כדי לברר את הרוחניות אלוקות. זה אסור שאדם יגיד את זה, כי קודם כל ברגע שאדם יגיד אני נוסע לאיזו מסיבה לברר את זה, אז אף אחד לא מבטיח לאדם שהוא גם יחזור משם. אבל בעומק הדבר, בעומק הדבר זה, מי אמר לך שאתה צריך לברר במסיבה הזאת? מי אמר לך שאתה לא צריך לברר עכשיו בכלל באזור אחר? אדם לא יכול לדעת איפה הוא באמת צריך לברר. מתי אדם יכול לדעת איפה הוא צריך לברר? רק מה שעבר עליו. רק לפי הדברים שהוא עבר עליו. זה לפני שנים, סיפר לי יהודי, הוא בא אל הרב, ואמר לו, הרב, כך וכך, נפלתי, ירדתי, עברתי. הרב שאל אותו, איפה אתה עכשיו? הוא אמר לו, בישיבה. אמר לו, אם אתה בישיבה, כל מה שעברת זה שלחו אותך והחזירו אותך. זה הכל היה שליחות. אבל האדם לא יכול לדעת מעצמו איפה הוא צריך ללכת לברר. לכן, מצד ההשתדלות, התפילה, הרצון, אנחנו לא רוצים לברר שם. רק האדם חייב, חייב. עכשיו, ברגע שאדם מצטער, מתבייש, מתחרט על מה שקרה, והוא רוצה לחזור לקדוש ברוך הוא, הצער והחרטה, הצער והחרטה עולים למקום הכי גבוה. זה בעצם, זה הרצון שהצדיק מעלה את זה למקום הכי גבוה. ככל שהחושך יותר גדול, ככה העלייה יותר גדולה. קצת נגיד את זה לסיום, איזו נקודה שקשורה לזה. כתוב, יש איזה סיפור בגמרא במסכת עבודה זרה. בדף ח' הגמרא מספרת שהאדם הראשון שהוא נברא הוא היה חכם גדול מאוד. ואז שהוא גורש מגן עדן, הוא ראה, הוא לפי, שם שואלים, אבל אנחנו נגיד את זה לפי רבי אליעזר שהוא נברא בתשרי. אז הוא ראה, הוא נברא בתשרי. עכשיו, מתשרי, כל יום, מה קורה ליום בעצם? ברגע שיש את ה, זה נקרא תקופת תשרי, שאז היום והלילה שווים. לאחר מכן, מה קורה בעצם ליום וללילה? היום מתקצר והלילה נהיה ארוך. עכשיו, אדם הראשון לא ידע למה. מה הוא חשב? מה אדם הראשון חשב? הוא חשב שחלק מהעונש, שעכשיו לא יהיה אור יותר בעולם, הכל הולך להיות חושך. כך הוא סבר. והגמרא אומרת, ביום הראשון כאילו. לא, תוך כדי התקופה. אולי נסביר את זה בקצרה. אני אסביר בקצרה. יש ארבע תקופות בשנה, ורגע התקופה זה השתנות הסדר של הזמנים של היום ושל הלילה. בתקופת ניסן ובתקופת ישרי זה היום, דרך אגב, יש תאריכים מדויקים לזה, אבל זה דווקא לפי הלועזי ולא לפי עברי. למה? כי זה תלוי במהלך השמש ולא במהלך הירח. אז יש בתקופת ישרי ובתקופת ניסן יש יום אחד שזה בדיוק 12 שעות היום ו-12 שעות הלילה. אחרי תקופת ניסן זה לוקח 3 חודשים. זה בלילה של, סליחה שאני מופיע, זה בלילה של ראש השנה כאילו שזה 12? לא, זה לא חייב להיות בלילה של ראש השנה. זה הולך לפי התאריך הלועזי. יש הרבה מה לדבר על זה, אבל נגיד זה בקצרה. עכשיו, מה קורה? בתקופת ניסן? היום מתחיל להתקצר? לא, מניסן הוא מתארך. עד תקופת תמוז, בתקופת תמוז, אז היום הארוך ביותר, ועד תקופת תשרי, עדיין היום ארוך מהלילה, אבל הולך ומתקצר, שמגיע תקופת תשרי, היום והלילה שווים. אדם הראשון נברא בתקופת תשרי. הוא ראה, היום ולילה שווים. הוא גורש מגן עדן, מתקופת תשרי עד תקופת תבט, יש 3 חודשים שהיום הלילה הולך ומתארך וכבר הלילה יותר ארוך מהיום. עד תקופת תבט. בתקופת תבט מגיע, יש יום בתקופת תבט, שאז בעצם זה הלילה ארוך ביותר והיום הקצר ביותר. עכשיו, מה ראה
מה ראה אדם הראשון? הוא נברא בתשרי. אז מה הוא ראה? אני אומר, יש אומרים שהוא נברא בניסן, אבל מיישבים את זה גם לפי זה. אבל על כל פנים, לפי רבי אליעזר, אז הוא ראה שהלילה הולך ונהיה ארוך וארוך. עכשיו הוא ראה איך כל יום הלילה מתארך. מה הוא הבין? הוא הבין, הוא עוד לא יודע שזה מנהגו של עולם, הוא עוד לא יודע את סדר התקופות, הוא הבין שהעולם הולך להיות בחשיכה, הכל הולך להיות חושך, וימש חושך. ואז הוא ישב 8 ימים בתענית. אחרי שישב 8 ימים בתענית, פתאום, מה הוא ראה? בדיוק היה תקופת טבת, מה הוא ראה? פתאום למחרת הוא ראה שהיום עכשיו מתחיל להתארך. ואז הוא הבין מנהגו של עולם הוא. מנהגו של עולם עשה תשובה גדולה מאוד, אז הוא עשה תשובה ועשה 8 ימי חג. עכשיו התאריך, שהתאריך הלועזי שזה קורה זה ב-21 בדצמבר, זה הלילה הארוך ביותר. מה? חנוכה, שוב פעם, זה עברי לועזי, זה יוצא בסביבות חנוכה, אבל זה יכול להשתנות, זה יכול להשתנות הדבר הזה. אז שימו לב, ואז עשה 8 ימים של חג, הודיה לקדוש ברוך הוא, על שהוא הבין שמנהגו של עולם והעולם לא הולך להיות חשוך. ולשנה הבאה עשה 8 ימים לפני זה ו8 ימים אחרי זה חג, שני חגים. והוא חיוון לשם שמיים, ועובדי כוכבים במזלות לקחו את זה לעבודה זרה. מה אנחנו יודעים מהחג הזה היום? סילבסטר. זה השורש של הנוצרות. משם זה נמשך, משם נמשך כל העניין של הישעו וכן הלאה, כל הנצרות נמשך משם. מי היה הסולדן שהוא מכיוון כזה? אדם הראשון. הגמרא מסכת עבודה זרה דף ח' אומרת אדם הראשון. ואז כתוב שהוא ראה, כשהוא ראה שבעצם זה היה הלילה הארוך ביותר ועכשיו זה מתחיל, היום מתחיל להתארך. אז כתוב, הגמרא אומרת שהוא הביא לקדוש ברוך הוא קורבן, תודה. שור שנקרא עתיתיו לשם, שור מקרין מפריס. ככה כתוב, מקרין מפריס, זה פסוק בתהילים. והגמרא אומרת שהשור הזה היה שור מיוחד עם קרן אחת, וקדמה הקרן לפרסות שלו. עכשיו, מה זה חשוב כל כך, איזה שור בדיוק? בקריב. אז ודאי שכתוב על זה בספרים הקדושים אין ספור סודות על השור הזה עם העניין של, של הקרן. בעצם אם נתבונן מצד, איך אומרים? מקרין מפריס? מקרין מפריס. בקרוב כאילו מקרין? מקרין מלשון קרן, ובתהילים זה כתוב מקרין בלי יוד. מקרין מפריס, המפריס כאן עם יוד והמקרין זה בלי יוד. אז כתוב שיש בזה הרבה הרבה מאות סודות בשור הזה עם קרן אחד מקרין מפריס. המהר"ל מפראג אומר, מה זה העניין של קרן? קודם כל, וקדמה קרנו לפרסותיו, השור הזה. בדרך כלל ששור נולד, מה קודם למה? פרסות לקרן. קרן גודל לו, לוקח זמן שגדל לו קרן, אבל עם פרסות הוא נולד מיד. אז בוודאי שהפרסה קודמת לקרן. אז אומר המהר"ל מפראג, מה זה עניין של המושג קרן? מה הוא מרמז בעצם? בכל דבר שנדבר על עניין של קרן, זה בעצם עיקר תוקף הדבר. זאת אומרת, עיקר הכוח והשורש של הדבר, זה העניין של הקרן. לכן כאן אנחנו אומרים, עצמך קרן למשיח לדוד עבדך. קרן משיחי. קרני אור שהיה בפנים של משה רבנו. תמיד העניין של המושג של קרן, זה בעצם שורש ותוקף הדבר. קרני רשעים. כאן יש שם אגדיה, נכון? תוקף הרשעים אגדיה, נכון. מה? זה השופר. קרן פנסיה. כן, כן, כן. עוד מעט נראה את הסודות שיש בזה. אתה יודע מה זה קרן הקיימת לישראל? שיש קרן למעלה, יש איזה כוח למעלה, שמבטיח שיקיים את עם ישראל. אז הכוונה לשופר יכול להיות? מה? לשופר. אז יש לזה קשר לשופר. יש לזה קשר לשופר. אז הקרן של השור זה שורש המציאות והכוח של השור. פרסותיו זה סוף כל מדרגות השור. סוף כל מדרגות השור. מה זה השור, מה הכוונה שור עם קרן אחת? המסביר המהר"ל מפראג
בדרך כלל כמה קרניים יש לשור? שניים. אז הוא אומר שזה מרמז על עניין של הכתר וחוכמה ובינה. שהקורבן שהקריב אדם הראשון, הוא העלה את כל הבחינה של הנפש הבהמית לשורש העליון ביותר שלה, שנקרא קרן אחת, עד לסוד הכתר. וזה, מה, הלכה למעשה, מה זה עומק? אומר, עומק התשובה. יש תשובה, יש מדרגות בתשובה. כשאדם זוכה לעשות תשובה בבחינת כתר, מה זה תשובה בבחינת כתר? זאת אומרת שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע למה, אני לא מבין למה, אני גם לא מתעסק למה, אני רק רוצה אותך. זה נקרא תשובה שמעל החוכמה, מעל איזה שיקול שכלי. זה בעצם עומק, זה עומק התשובה. הוא זכה לעשות תשובה בעומקה. דרך אגב, כתוב שהקורבן שנוח הביא זה עם קרן אחת, ויש מדרש שצריך ליישב אותו, שגם העיל שהקריב אברהם אבינו גם היה בקרן אחת. זה שאלה, כי כתוב, ואחרי זה העיל בסבך בקרנב. אבל כתוב, ויש מדרש מפורש, זה כתוב, אני לא יודע איך ליישב את זה, אבל צריך ליישב את המדרש הזה. מה? בדקנו, זה כתוב עם יוד. חשבנו גם כן על הכיוון הזה, אבל כתוב עם יוד. אז, אבל הרבה בנים, מה האדם הראשון עשה? הוא עשה תשובה, תשובה בבחינת כתר. מה זה התשובה בבחינת כתר? כי הנפש השור זה הנפש הבהמית. זה גם צד אחד זה נפש בהמית, צד אחד זה גם הגבורות שצריך להעלות אותן ולתקן אותן. והפרסות של השור, הפרסה של השור זה עומק הירידה, זה התאוות הכי גשמיות של העולם. והקרן של השור זה בעצם השורש הרוחני שיש לכל המציאות הזאת. מה השורש הרוחני של כל המציאות הזאת? זה השאלה למה הקדוש ברוך הוא בכלל נתן נפש בהמית בעולם. למה נתן נפש בהמית בעולם? כדי שאנחנו נהפוך את הנפש הבהמית לכיסופים ולתשובה הכי גדולה אליו. זאת אומרת, לחזור אליו ביתר עוז, ביתר תוקף. זה בעצם הניצוץ הקדוש שמלובש בתאווה, ברצון הלא טוב. זה מה שרבנו אומר לה, שמלא את האדם עם הרצונות שלו. זה סוד הקרן. מתי אדם הראשון השיג את זה? מתי הוא השיג להקריב את השור הזה? כשהוא הגיע לזמן הכי חשוך, ואז שהוא ראה שמתחילה עלייה מהזמן הכי חשוך, שם בנקודה הזאת היה לו את התודה הכי גדולה להגיד, ואז הוא הביא את העניין של השור הזה. זה יש שור כזה במציאות? לא. מה? יש שור כזה במציאות? יש דבר כזה במציאות? שור כזה? מה? לא יכול להיות שכן, אני לא בדקתי את זה, אבל בוודאי שהיה בהיסטוריה. אני זוכר, הייתי מוכר תמונות בגרמניה, ותמונות משוגעים על התמונה הזאת. כן. כן, לא יודע למה. כמו אגדה כזאת. אני אגיד לך, כי הקרן זה עיקר התוקף. כמו שאמרנו קודם, זה השורש, זה בעצם השורש הרוחני שיש שם. כמו שאמרתם, קרני רשעים אגדיה, אז גם לרוע יש שורש. והמלחמה בשורשים, בין שורש הקדושה לשורש התאומה, זה מתבטא בעניין של הקרניים, בעניין של הקרן. השורש של הקרן, השורש של הקרן, של הנפש הבהמית, זה הנקודה האלוקית שיש באדם, שבאמת הוא תמיד רוצה אך ורק את הקדוש ברוך הוא. בנקודה הזאת, מכיוון שזה מתלבש במלבושים של העולם הזה, שם נאחז היצר הרע להגיד לנו שתי רשויות. יכול להיות, אני לא יודע, אבל מאוד יכול להיות שהרשעים המלכיים האלה היה להם כוונה בעניין הזה לצד שלהם. בפרט הם ראו בזה קרן איינהורן. מה? הם רואים בגרמנית איינהורן, קוראים לחיה הזאת חד קרן, זה המשמעות. אז למעשה, אם נקשר את זה, הצדיק יכול לעלות את הנקודה הפנימית, את הנקודה האלוקית, שיש בתוך התאוות, בתוך הנפילות, לעלות אותה לתשובה. וזה בבחינת ונהפוך הוא, להפוך את הכל לזה. וזה מאוד מעניין, כתוב בזוהר, בפרשת כי תצא, כתוב שהדור האחרון חייב לרדת ירידה אחרי ירידה. זה מה שזוהר אומר, אין אפשרות שלא.
לא משנה, כל אחד באופן פרטי עושה את העבודה שלו, אבל כשאנחנו מסתכלים על כלליות הדור, אנחנו מתפלים, השם, איך אתה נותן למציאות כזאת? זה לא שהוא נותן, הוא גם יוצר את זה. אז שם הכתוב הזוהר אומר, זה בהכרח לברר את הניצוצות במקומות הכי נמוכים, והוא רואה שם הדבר נפלא. וברגע שאדם מברר, ברגע אחד הוא מעלה אותו למעלה. זה לא, אין פה סדר עליות רגיל. זה בשנייה אחת, כך זה אומר, בשנייה אחת אדם עולה למעלה. זה שחזרנו בתשובה? מה? זה העניין שחזרנו בוודאי, בתשובה. בוודאי, בוודאי. כן, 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 כן. אתה רואה, אתה רואה בן אדם, אתמול היה הכי משוגע בעולם. לא, לא אתה. גם לא, אני לא אומר על מישהו אישית. ברור השם, אנחנו רואים למעשים שבכל יום, כן? אתה רואה, בשגעון הכי גדול, אתה רואה, שלושה ימים אחרי שהוא הניח פעם ראשונה תפילין ושמר שבת הזאת, השבת הזאת הוא היה שבת ראשונה, ביום שלישי אתה רואה אותו כבר מצומצם, הוא לא רבי שמעון. עברו שלושה ימים והוא לא רבי שמעון בר יוחאי. באמת, באמת זה ברוך השם, כן? אתה רואה איפה הנשמות אוחזות ברצונות, בכיסופים, במקומות הכי גדולים, הכי גבוהים. ברוך השם, אנחנו רואים את זה, זה ממש רואים את זה. יש ירידה, בשנייה אחת זה כאילו האדם, כאילו האדם לא היה שם. זה היה לפני, אפשר לא לצלם את זה, זה לא לפרסום. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.